אתה פנימו. דלתות פנים זה רב בריח. בטוח, רב בריח. ביי 24 ניוז בארץ, יואב בורוביץ', שלום יואב. היי יורם איציק ועמוס. בוא נתחיל איתך עמוס, בוא נשמע את זווית הראייה שלך. אני יודע זה קצת מוקדם, אבל אני מניח שאתם כבר מדברים על זה מהבוקר, תוכנים. יש כבר איזה דברים מוגדרים שאתה יכול לומר לנו? אני חייב קודם להתחיל משהו אחר. אני שמעתי אתכם קודם מדברים על הקהל, ואני חייב להגיד ש...